ספר לנו סיפור. לא שוב פעם. פליז. טוב. סיפרתי לכם על הפעם שנלחמתי בלגיון שלם של החבדניקים? כן, 1000 פעם. ומה היה הפעם ההיא שנעמי מצאה את אהבת חייה? מה, זה מתי שהיא מצאה ביצת חד קרן? לא. הכל התחיל ביום שלב אחד, כשנעמי חיפשה אהבה. אבל מה שהיא לא ידעה, זה שהאהבה הייתה הרבה יותר קרובה ממה שהיא חשבה. וכך הם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. הסוף. אבל סבא, זה לא יכול להיגמר ככה. בטח שזה יכול להיגמר ככה. אני רוצה לראות אתכם יום צילומים אחד, שום תקציב, ולצלם סרט יותר טוב מזה. עכשיו סתמו את הפה ולכו לישון. טוב. אז איפה היינו? אבל מרוב צער, נעמי לא שמה לב למה שהתרחש סביבה. יואל ניסה לתפוס את תשומת ליבה בכל כוחו. נעמי, ששמעה את הצליל הכל כך מוכר, הבינה מה היה חסר לה כל הזמן הזה. זה היה מוזיקה. אבל מהר מאוד נעמי הבינה ששום דבר לא יוכל למלא את החלל שנוצר בליבה. בעוד הדמעות זולגות על פניה של נעמי, מבטה נח על נוצה בודדת שהייתה מונחת על הרצפה. זו הייתה הנוצה של התוכי שכיוון על הכובע של הנכדה של האחיינית של הסבתא של הדודה שנתנה לה לדייט הראשון שלה עם יואל. זה אחד שהיא חיפשה. נעמי רצה בשיא המהירות שלה אחרי יואל בשביל לתפוס אותו לפני שיהיה מאוחר מדי. אבל היה מאוחר מדי, הוא כבר היה משעה אחרת. יואל עמד מול בחירה קשה, מה הוא יבחר, עוף טוב או ממעוף? אהבת חייו או הבית בו הוא גדל? הוא החליט, הוא עומד לקחת את הטוב משני עולמות. הוא עומד לקחת את אהבת חייו לאישה ולגור בחצר של ההורים שלו. וכך הם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. עכשיו סתמו את הפה ולכו לישון!